על ספסל שחור או לבן, כאן הפסקה על הצאת בזמן, צהריים מאושרת ויאלת אישרת, וכל היום מצלמת את הסרט, תרגיש אותה לקפה בחוליה, ורוגבת לגדים בנהלתה. יש גם את גיזר אוכלת בבמבה, סתם שחקנו בקטע של גמבה, אנחנו תקועה בלשכה, למרות שבתכלס זה די בשגרה. לי מנהגנת, סליחה לתפארת, היא לא רק משתינה, היא גם מנצבת, איפה שירי, גם יהודה